נספר לכם היום סיפור ידוע בגרסה האמיתית שלו. היו הייתה ילדה יפה עם הרבה טלטלים. ילדה יפה עם הרבה טלטלים. שלבשה תמיד כיפה, מעשויה אריג טבעי מצמר עיזים, שגודלו בחווה אקולוגית ואכלו מזון אורגני בלבד. ולכן קראו לה כיפה העשויה אריג טבעי מצמר עיזים שגודלו בחווה אקולוגית ואכלו מזון אורגני בלבד. יום אחד היא החליטה לצאת לבקר את אמא רוחמה, שגרה בקצה היער. היא ארזה סל עם בגדים שאפשר לתפור מחדש, בקטת בוץ אחת ותולעים לקומפוסטר, ויצאה לדרכה על האופניים שלה. ביער פגשה כיפה העשויה אריג טבעי מצמר עיזים שגודלו בחווה אקולוגית ואכלו מזון אורגני בלבד, זאב שהיה קצת דומה לה עם הרבה טלטלים, אלא שהיו לו זיפים. לאן את הולכת, כיפה העשויה אריג טבעי מצמר עיזים שגודלו בחווה אקולוגית ואכלו מזון אורגני בלבד? מי אתה? אני משה, אמר הזאב, למרות ששמו האמיתי היה בעצם גיורא. אני הולכת אל הבית הקטן בקצה היער, שעבר לא מזמן שיפוץ מאוד יפה. אתה צריך לראות את הריצוף. שם גרה אמא שלי, רוחמה. אני מביאה לסל מלא מתנות ממוחזרות. זה לא כל כך יפה למחזר מתנות. בנתניה היו פוגשים אותך בפינת רחוב על דבר כזה. אולי תקטפי עבור הפרחים יפים ביער? אם יקטוף פרחים, אני אפגע במאזן הטבעי של אוכלוסיית הצומח ובהספקת הצוף של הדבורים בסביבה. ובסופו של דבר עמית אסון אקולוגי על העולם. אז אולי תכני לה פרחים מקיפולי נייר, מאריזות ריקות שתמצאי בפח. תכני לה זר פחים. זה רעיון מעולה. תוכל לשמור לי רגע על האופניים, על הכיפה ועל הסל שלי? בשמחה. לאחר שנעלמה הילדה, לבש הזאב את הכיפה העשויה אריג טבעי מצמר עיזים שגודלו בחווה אקולוגית ואכלו מזון אורגני בלבד. ולבש, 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 ולבש. עלה על האופניים ויצא אל הבית שבקצה היער. ויצא, ויצא, ויצא אל הבית שבקצה היער. דפק בדלת 3 פעמים, ואז נשמע קול. מי שם? שלום. שלום, אני כיפה עשויה אריג טבעי מצמר עיזים שגודלו בחווה אקולוגית ואכלו מזון אורגני בלבד, בתך הקטנה. אוי, אני מקווה שאין לך בוץ, אחרת עדיף שתבואי מלמטה. אמא, תפתחי, זה כבד לי. שלום, בובלה שלי. אם הייתי יודעת שתבואי, הייתי מכינה אוכל, עכשיו המקרר ריק. נשאר לי רק קצת אורז, ותפוחי אדמה בתנור, שניצלים, כמה קציצות, סלט גזר וכרוב. סלט חצילים, סלט חסה, סלק, כרובית, שועית ירוקה, קינוע, צלעות כבש, סיר חריימה, לזניה ואופיון ממולא כבד, אבז וצלפים. הזאב, שתכנן להפתיע ולהפחיד את רוחמה, החליט לשמור על זהותו בסוד כדי ליהנות מהארוחה הטובה. ושניהם התיישבו לאכול. נו? ראית את העציצים בכניסה? איך הם גדלו? שמתי להם קצת אדמה טריה מהוואדי והוספתי דשן מהקומפוסטר. אני מקווה שהבאת תולעים. האורז טעים. למה את לא מורידה את הכיפה? לא חם לך? את הגעת לפה באופניים? יש שמש מאוד חזקה עכשיו, כיפה, אני מקווה ששמת קרם. ואולי כדאי שתבקרי אצל הקוסמטיקאית, יש לך קצת שפם. אל תאכלי כל כך מהר, יהיה לך כאב בטן. תיזהרי, זה חם. תאכלי, זה מתקרר. תיזהרי, זה חם. תאכלי, זה מתקרר. מתי תביא מישהו הביתה, קיפלה? הזאב, שלא צפה את מטר השאלות של רוחמה, מהר לסיים את צלחתו, כדי שיוכל להפתיע את רוחמה ולהניס אותה מביתה. הוא הוריד את הכיפה, פער את פיו, ואז... אני לא
שכחתי להשקות את הבוגנביליה, אני יוצאת לחצר האחורית, תשטפי בינתיים כלים. הזאב נשאר מופתע, ובזמן שהחל לפנות את כלי האוכל, שמע את צעדיה של כיפה, העשויה אריג טבעי מצמר עיזים שגודלו בחווה אקולוגית ואכלו מזון אורגני בלבד, מתקרבים אל דלת הבית, ובידיה זר פחים. הזאב הניח על ראשו פאה בלונדינית פסים, שבמקרה הייתה לו בתיק, ופתח את הדלת. כיפלה, מה שלומך? איזה פחים יפים! אמא, מה קרה לך? את נראית מוזר. היית במספרה היום? למה השערות שלך לא ישרות? כן, הייתי אצל הספר, סיפר אותי, לא סיפור. ספרי, איך הייתה הדרך, מתוקה שלי? למה הגבות שלך גם לא מסודרות? כי עשיתי כביסה על המגבות, הבנת? מה הגבות, מה הגבות? למה את משתמשת בחידוד הלשון? All of the sudden. ולמה את מחביאה ממני את הידיים שלך? זה כדי שאוכל... לבקש את ידך. טרם! הזאב הוריד את הפאה, קרא על ברכה ואמר... התנשאי לי כיפה עשויה אריג טבעי מצמר עיזים שגודלו בחווה אקולוגית ואכלו מזון אורגני בלבד. כיפה להסמיקה וצחקקה בביישנות. אהי, אהי. לפתע נכנס יוסי, אבא של כיפה לה, ואמר... עצור, בחור צעיר. רגע, יוסי. עוד לא נכנסתי. לפתע נכנס יוסי, אבא של כיפה לה. יוסי, מה קורה? ואמר... עצור, בחור צעיר. לא כל אחד יכול לקחת את ידה של כיפה עשויה אריג טבעי מצמר עיזים שגודלו בחווה אקולוגית ואכלו מזון אורגני בלבד. קודם אתה צריך לענות על שלוש שאלות לפני שאתן את רשותי לעניין. שאלה ראשונה, האם קוראים לך גיל? לא, קוראים לי גיורא או בבו, אם תרצה. טוב. זה מחליש מאוד את הסיכויים שלך, אבל בוא נתקדם. איפה גדלת? בנתניה. הניקוד שלך נמוך, סיכוייך הופכים לאפסיים. שאלה שלישית ומכרעת, האם אתה יודע לרכב על אופניים? ברור. התקבלת, מזל טוב, ברוך הבא למשפחה.